אל תתעממו. אני יודעת טוב מאוד שבאתם מנה כדי לגנוב לאימנואל את ההמצאות שלו. מה? אמא, על מה אנחנו מדברת? ממתי אתם גנבים? עוד כאלה שגונבים המצאות? לא. אני בשוק. לא, אני באלה, אני מזועזע. אבא בכלל עובד בקונדיטוריה, ואמא היא רואת חשבון. אתם שיקרתם לנו כל החיים שלנו? זה פשוט נורא. טוב, טוב, תחסכו ממני את ההצגות האלה, בסדר? אני יודעת שגם הילדים מעורבים. שמעתי את ההודעה שהשארת לניקי. חוצפה כזאת, מנצלים את הכנסת האורחים שלי. נעמי, אני לא יודע מה להגיד. אין לכם טיפת בושה, אה? את יודעת שהבן שלי כבר לגמרי מאוהב בבת שלכם? באמת? ומה זה הקשקוש הזה שאימנואל נמצא בכלא? על מה את מדברת? שמעו אתכם אומרים את זה לילדים שלכם. מי שמע? שון? נעמי, אני ממש מתנצל. טוב, במקום להתנצל, כדאי שתתחילו לארוז. אני רוצה אתכם בחוץ עד הצהריים. שלום. אפשר לעזור? אד בראון, בסוכנות אקו. יש לי צו חתום על ידי שופט לבצע חיפוש. אצלך בבית. לחפש מה? אסיר נמלט. למה שיהיה פה אסיר נמלט? כי קוראים לו אמנואל גודמן. שמעת עליו? אמנואל גודמן, זה בעלי, בטח ששמעתי עליו, אבל הוא בדרום אמריקה. כן, זה אולי מה שהוא ספר לך. אבל אדון גודמן היקר נמצא פה בארץ, והוא ברח אתמול מתא המעצר של אקו. נראה לי שיש לכם טעות. בואו ניכנס. אני צריך לעשות חיפוש בבית. גברת גודמן, יש לך אולי רעיון איפה יכול להתחבא? תגיד, אתה לא בדקת בקופסת עוגיות עכשיו? אולי הוא שם? אלא, די. לא, אני לא יודעת. ניסיתם אולי במפעל שלו? היינו שם כבר אתמול, ואף אחד לא ראה אותו. בדקנו את כל החורשות והיערות מסביב, את כל המבנים הנטושים. אפשר לדעת במה בדיוק הוא מואשם? זה מידע חסוי. טוב, אז אנחנו נסיים את החיפוש, כן? אגב, אם בעלך מתקשר אלייך, את מחויבת על פי חוק. להודיע לאקו. ובאמת, תודה על שיתוף הפעולה. כן, אריק. מצאתם את גודמן? לא. חיפשנו בכל הבית. תקשיב, הגיע אליי מידע מודיעיני ממקור סמוי. יכול להיות שהפישרים עזרו לגודמן לברוח. הפישרים? איך זה יכול להיות? אנחנו חושדים שאולי הוא שילם להם. יש לי סוכנת סמויה שעוקבת אחריהם. אתה כמובן אל תגיד כלום. אבל אם אתה כבר שם, אני רוצה שתעקוב אחריהם. אולי הם יובילו אותנו לגודמן. רגע, יש לנו איכון על הטלפונים שלהם? לא, יש להם איסור. זה צריך להיות מעקב מהשטח. אוקיי, אני על זה. אני לא מאמין שניקי פשוט פיצלה אותי. הרגשתי משהו מוזר כל הזמן. ניקי כל הזמן נעלמה לי מריצות ומאימונים. שנייה לפני שהתנשקנו גם בך. כמעט התנשקו. אמא, נו. לא מאמין שחשבתי בכלל לצאת איתה. מזל שהם עוזבים תכף, אני לא רוצה לראות אותה יותר בחיים. טוב, לא נעים לי להגיד, אבל לי אם צדקה. כל מה שהיא אמרה היה נכון. מסכנה. היא בסך הכל ניסתה להזהיר אותי, ואני ממש יצאתי עליה.